הבשר הזה היה נמס ומתאדק כמו טל. לו יכולתי את נפשי לקחת מבלי לחתול את צו האלוהים. כמה תפלים יגעים ומשמימים הם בעיניי כל תענוגות עולם שקרי זה שהפך איזו חרפה לגן של עשבים שוטים וטפילים. שהדברים יגיעו לידי כך, הן רק לפני חודשיים מת. לא, עוד לא חלפו חודשיים. מלך כה נשגב, ועל כיסאו יושב עכשיו חגב. איך את אמי אהבו הטירוף, הוא לא הרשה אפילו לרוח הקלה לפוח על פניה. מדוע זה הזיכרון הזה רודף אותי? היא אמי, איך היא הייתה דובקת בו ומתרפקת, ככל שזללה התלהט רעבונה, אבל עוד לא חלף אפילו חודש. מספיק לחשוב על זה. אישה, קלות דעת, זה שמך וזה זכרך. אישה, בקושי חודש, ועוד לפני שנתפלו אותן הנעליים בהן הלכה אחרי גופת אבי, גואה בבכי, גם בהמה גסה חסרת דעה הייתה מעריכה יותר באבל. היא נכנסה לה לחופת דודי. אחי אבי, למרות שדומה הוא לאבי כמו שאני דומה להרקולס, בקושי חודש, ועוד לפני שמלח דמעותיה הכוזבות יבש בין אפפיה התפוחים, היא נחפתה, חמה ומיוחמה, לקפוץ ללא בושה למשכב זימה. שום דבר טוב לא ייוולד מזה! אך יישבר ליבי, עליי לחתום את בי. ברכות, נסיך יקר.